עכשיו מי שעושה מור, מאותו רגע שהוא עושה מור, 100% מור. מה הכוונה? לך יש נגיד אצלכם 96 ואת הוזמנת למור, ולה יש 94 והוזמנה למור. היא הוציאה לדוגמה 220 ואת נגיד 200. למרות שהשכם שלה הוא רק 93 ושלך רק 96, היא תבוא לה, היא תתקבל ואת לא. כי מהרגע שעושים מור, 100% מור. אוקיי, שלב ראשוני זה להיות בשכם שאתה מוזמן. مش 30% على اوكي يعني انت اخذت 100 يعطوك مثلا 70 30 يعني 21 اما على 70 تاخذ 100 مش 91 يعني 30 علامه كاملات بدون احمد فهذا البونص طبعا עכשיו למה מומלץ ללמוד את זה? כי בכל פקולטות של ההנדסה צריך את הפיזיקה, והמטרה היא להתקבל אתם רואים? בצד פה, בצד ימין פה, בצד הזה, זה טבלת השכל. זה הסכמים שהטכניון ממליץ שיהיה למועמד. בצד הזה זה טבלה, טבלת עזר לחישוב. לדוגמה תסתכלו, הרף הזה זה של הבגרות. תסתכלו עם העין, לדוגמה, ממוצע בגרות 115, אתם רואים? ככה זה. אם אתם רואים זה ככה וככה. זה הבגרות וזה הפסיכומטרי, אוקיי? אתם רואים? אז תסתכלו, זה טבלת עזר. מי שיש לו ממוצע בגרות נגיד, לדוגמה 115, והוא רוצה להתקבל לרפואה, מומלץ שיהיה לו פסיכומטרי 720-740. אתם רואים? עם העין איזה שכם? טוב, יש פקולטה, מי שרוצה לדוגמה ללמוד תעשייה וניהול צריך 84. אז זה הרבה פחות, זה פסיכומטרי 700, עם ממוצע בגרות אפילו 99, כולל את הבונוסים. אוקיי? יש לכם משהו, שאלות, משהו לדעת? אני אעלה עם המורה, תבואו למעלה, אני אראה לו את האתר של החישוב, ואחר כך תלכו לבגדנים ותהנו מהפקולטות, כי כל אחד רוצה... في حدا عنده أسئلة؟ ولا من أول عيد؟ عيد؟ اسمي رؤوف كربي، بتعلم في التخنية سنة ثالثة وأنا معكم هون يعني لأخرى ساعة ماكسيموم بتعلم من القانون. في حدا عنده أسئلة على أي شيء؟ أي موضوع مش إذا بعرف بساعد شو؟ عيش ولا شيء؟ هسه التقنيه تبعتنا هيك شباب احنا بنطلع على السكور بدها تلك هناك تقول في ستودنت من هون التكنيون في عندوك يعني هناك كل عمده قاعد مع مرسي بخير من نفس المحاضر من نفس الموضوع يعني واحد جاي يتعلم اقتصاد واحد جاي يتعلم هندسه ماكينات هندسه مدنيه بده يتعلم طب بده يتعلم بيولوجيا بده يتعلم كيمياء بده يتعلم مختبرات اللي بدهم اياه هناك موجودين اللي طبعا انت بتصور انه الواحد صار عنده تصور شو بيتعلم او انه عنده مثلا تردد بين موضوعين فهو بيشوف مثلا هو واحد منهم وبيساله عن كل شيء بده اياه عن الشغل عن التعليم عن امكانيات العمل بعد التعليم
פיזיקה. פעם ראשונה זה אלבום ליום החלק הזה אתה רואה? הראשים האלה זה על מוליכים ויש לנו פה מגנט. כרגע זה דוחה את זה. כרגע שאני אניח את זה זה פשוט צף על המגנט. צף על המגנט. בעצם מה שקורה פה, לעל מוליך יש בעיקרון נטייה לדחות את המגנט. ברגע שאני מכריח אותו, הקווים המגנטיים עוברים דרך על מוליך ויוצרים מעין מגנט הפוך שמושך אותו ובמקומות אחרים הוא דוחף אותו. ואז זה בעצם יוצר מצב שהוא צף על המגנט. כדי להבין מה הולך פה באמת, מבחינת התיאוריה צריך בעצם לעבור את התואר הראשון בפיזיקה כדי להבין את כל הקורסים. לקחתי את כל הקורסים כדי להבין באמת את החומר הספציפי הזה, איך הוא באמת יש לעל מוליך, לא מבינים. יש פה דברים שעוד לא יודעים ויש עוד הרבה מקום לחקור. יש לנו פה, אתה רואה שיש לנו כאן גלגל משני צדדים, תערבב את זה שנייה ואתן את זה לחכות. זה לעבוד קצת. זה בדיוק מה שרציתי לשאול, זה מתאים לחבול, לא? לא תזוז אחורה. לא, כן, אבל רציתי קצת... אתם למדתם על מטוטלת בבית ספר? למדתם על מטוטלת בבית ספר? לא זוכרים. עבר קצת זמן. עבר זמן. אוקיי, יש כאן מטוטלת. אם אני אעזור אותה בדיוק באותו זמן, שניהם במהירות אפס, הם יהיו פחות או יותר ימשיכו ביחד. בוא נראה את זה. אתה רואה? הם ממשיכים ביחד. העולם שלהם לא אמורות לעצור, אה? מה? העולם שלהם גם לא אמורות לעצור. אבל בוא נראה מה קורה לנו פה. עכשיו אני נותן לשניהם את אותם תנאי התחלה. זוז אחורה. שניהם בדיוק אותו דבר, תזוז אחורה. מהר מאוד הם פשוט התפרדו, כל אחד עושה את התנועה שלו לגמרי. זה בעצם דוגמה לכאוס. בעצם אנחנו יודעים את התנאי ההתחלה, יודעים בדיוק את התנאי ההתחלה בכאוס טוב, אבל כל אחד מהם עושה תנועה אחרת לגמרי. זה הקמה לתנועה של כאוס. חלק מהנושאים שעומדים בתואר? מה? חלק מהנושאים שעומדים בתואר? רגע. ולעומת זאת, פה היה לנו בעצם שני חלקים, שני צבעים מעורבבים, עשיתי להם ערבוב עוד יותר, והגעתי למצב שאני פה יוצר תבנית, שיהיה מצב הזה.